שאלה 6, ברגע שאני רואה את המילים מהו סך האפשרויות, אני מבין שהאיזי זיהוי שלי הוא קומבינטוריקה, כלומר אני נמצא בתוך עולם של אפשרויות. מהן שלוש השאלות שאני שואל את עצמי? מהו מספר האירועים? שאלה ראשונה. מה מספר האפשרויות בכל אירוע? ושלוש, האם יש חשיבות לסדר? חשוב להכיר את כל שלוש השאלות כדי לדעת את הדרך לפתרון, את ה-easy way בעצם. אז כיוון שנאמר לי שלא ניתן להעניק את הפרס לאותו עובד פעמיים ברצף, זה איזשהו אירוע, זה איזשהו נתון שאני חייב להתייחס אליו. כלומר, אני יודע שהאירועים תלויים זה בזה. כמה בחירות יש לי? אם מדובר על שלושה חודשים ראשונים, יש לי שלושה אירועים. כל פעם אני צריך לבחור עובד. בחודש הראשון, בינואר, אני יכול, יש לי שש אופציות. בחודש השני, יש לי רק חמש אופציות, כי אותו עובד שנבחר כאן, לא יכול להיבחר עוד פעם. אבל אותו עובד, אם שימון זכה כאן, וכאן שימון לא זכה, אז פה שימון כבר יכול לזכות בשנית. ולכן יש לי כאן שוב חמש אופציות. תמיד מהנקודה הזאת ואילך יהיו חמש אופציות, כי זה כל מי שזכה, חוץ מי שזכה פה. כלומר, אם פה היו לי א', ב', ג', ד', ה', ו', ונבחר ב', אז כאן יש לי את א', ג', ד', ה', ו'. נאמר שנבחר א', ג', ד', ה', ו' יכולים להיבחר, אבל גם ב' חזר למשחק. כלומר, יש לי חמש אופציות, ואם פה ייבחר ו', אז במשחק הבא, א' יחזור למשחק, וכל השאר, תמיד יהיה 4 פלוס 1. האם יש חשיבות לסדר? לא, זה לא משנה אם ב' זכה ואז א' ואז ו', או א' ואז ב' ואז ו'. כלומר, הפרס הוא זהה. אנחנו מדברים על איזשהו פרס, פרס לעובד המצטיין. כלומר, אני צריך לעשות 6 כפול 5, 30 כפול 5, 150. תשובה, 4.